טוב, לא יודע מה איתכם, אני הרבה זמן לא ראיתי מטוס. לכן באתי קרוב לשדה התעופה, תראו איזה יופי, עוד מטוס עובר. אבל אני פתאום רואה להב 433, שזה קצת מסוכן. ג'יימס ריצ'רדסון, כאילו, מתי הייתם בדיוטי פרי? אני כנראה עשיתי טעות, אבל באתי למקום בשם גסטון, לאכול בשר, מקום שבאמת הרבה המליצו לי באינסטגרם. זהו, בדרך לשדה התעופה. או שלא. שלום. ערב טוב. מה נשמע? מצוין. אחד. כן. בבקשה. כולם מדפיסים את זה. מה יהיה? אני רוצה את התפריטים של פעם. בואי. פז'ו. מצאנו פז'ו סוף כל סוף. ברוכים הבאים לגסטון. מה זה? פז'ו. אתה מכיר? לא. אתה יודע כמה זה עולה? לא. לא גנבו לכם את כל האלה? אנחנו לפעמים משאירים את זה בחוץ, שיבדקו אותנו. מקווה שאתה מעריך את זה, את ההשקעה. האוכל יותר חשוב. נכון. אני אוהד, נעים מאוד, אני המלצר שלך לערב. זה חוק כזה שצריך תמיד להגיד את השם. נכון. למה? כי בגדול אני רוצה לייצר יחס אישי. אני לא רוצה שיקראו לי המלצר. לקוח שקורא לי מישהו קורא המלצר לך זה... המלצר? בוא הנה. לפעמים זה קורה וזה חבל. כל הצרפתים עושים את זה, הם קוראים לזה גרסון. שזה לא מעליב בצרפת. פה זה כן. מה זה אבל האייל הזה, צבי, הסמל, גסטון, מה זה? מי זה גסטון? גסטון בגדול אין לזה יותר מדי משמעות. זה איזשהו שם שהבעלים אהב, אני לא יודע מאיפה זה יותר מדי הגיע לו. אני יודעתי לו יותר מדי מסעדות שבעלים אהב שם. והאייל זה חיה יפה, היא גם מצטלמת יפה, היא נראית יפה. אני מקווה שאין פה אבל פרטית. בשר ציד של אייל וכאלה. אנחנו עוד לא צעדים. אנחנו מסעדת סטייקהאוס, אנחנו מתמחים גם בבשרים וגם ביינות. הבשרים שלנו מגיעים בעצם ממפעל בשר וקצבייה שאנחנו פתחנו לפני משהו כמו חודשיים. מאיפה הבשר במקור? הבשר במקורו זה פרות הולשטיין. פרות או עגלים? זה פרה מבקירה שקוראים לה פרת הולשטיין. אין סיכוי הזן של שכל ההולשטיין. הבשר פה זה פרות מפקירות? כן. אבל פרות מפקירות זה, אתה יודע, בארץ זה בעיה, כי רוב הפרות הולכות לתעשיית החלב. ואלה שלא נכון. הולכות, מקבלים אותם בגיל 100. מפקירות זה כאלה שרק המליטו פעם אחת. הן הכי טובות בבשר. אבל זה אמור אז לעלות מיליוני שקלים פה לסטייק. לא. ממליץ לך על המח עצם. מה זאת אומרת? רק המוח עצם? לא, זה מגיע 4 יחידות של מח עצם. מגיע עם ריבת אסדו, לצד זה טוסטון וקונפי שום. רגע, וזה עולה 52 שקלים. נכון. מוח עצם זה עצם שגם ככה אין מה לעשות איתה, אז חותכים אותה, זה שאריות, ובדרך כלל זה בחינם בנוסף למנות אחרות. אתה מודע לזה? ואני מודע לזה. אז למה אני צריך לשלם על זה 52 שקלים? כי אתה מקבל 4 יחידות כיפיות. לא ומי רוצה, שאוהב- אני רוצה אחת. מי שאוהב- שלום. אני שומע את הרעש. קודם כל יש לנו פה את הסודה פרללה. קורס, הבאתי לך גם לימון. עכשיו, יש לנו פה את הטליאטה, זה בעצם לטחון פילה בקר נעים. אני שופך עכשיו ציר של בלסמי עם יין אדום. ניתן לעדים קצת לעלות. עליך, מסכן, אבל בסדר. מה לעשות, עדיף שיהיה עליך. ובבקשה, רק סופר בזהירות מהמחבת, כי היא לוהטת, שלא אף אחד לא יקבל גבייה. אבל נראה לי שאתה צריך להוציא, לא? אתה מכיר את חוקי הבשר בצרפת, את השמות? כן, נכון? רר וכאלה. כן. אבל בלו אתה מכיר? כן, בלו זה בעצם סגירה מכל הכיוונים, הוא חי וקר מבפנים. איך אתה מכיר? לא, תקשיב, עכשיו קיבלתם נקודות זכות, אני בהלם. אף אחד בארץ לא יודע מה זה בכלל. הופתעתי. זו מנה נהדרת. ברגע שמוצאים אותה מהר מהמחבת, גם הפרמיז'נו מלמעלה, שרותחת הגבינה. אני מרוצה. שלום, יש לנו הפתעה קטנה, בעצם סביצ'ה. לא, בוא נעשה ככה. מה זה הפתעה? הזמנתי דברים. נכון, זה הפתעה פינוק קטן מאיתנו. לא, אבל אני אגיד לך מה, רציתי בכוונה, אני נהנה בסטייקהאוז, לאכול רק בשר. אין בעיה. לא בא לי סביצ'ה, למרות שהיא בטוח נראית בא מאוד לך יפה. לנסות? לא. אין בעיה. אז להחזיר את זה לשף? אתה תאכל את זה, מה זאת אומרת? מה זה? השף יאכל את זה? יכול להיות.
יש לנו פה את הנתח אנטריקוט. מידת עשייה מדיום. ויש לך גם רטבים לצד הבשר, יש לך שמנת פלפלת. יש לך ציר של בקר ויין, רק שים לב שהקוקוט עצמו קצת חם. לא, אבל תדע לך שסטייק טוב לא צריך להיות טוב. נכון, יש פשוט אנשים שמאוד אוהבים. חבל שהם באים לאכול בסטייקייה. ואת שימיצ'ורי. תיאבון. רגע, אבל חסר לי מה? תפוח אדמה או משהו, לא? הקרם תרד בדיוק ברגע הזה. הזמנתי פירה, אמרו לי אחרי זה הפירה מקול, משהו לא בסדר בפירה, תזמין תרד, הזמנתי תרד, אבל איפה התרד? כמה מלח. לא, אני בהלם. זה שוכב על מצע של מלח. אם זה עכשיו מכת מלח, אני מת. וואי, אפשר לאכול את זה. כל התחתית של הצלחת מלאה במלח. לא, אני אעשה ניסיון להציל את הסטייק. ונקה אותו מהמלח. וואו. התקפת מלח ברמה כזאת, שאם אני קופץ פה לבריכה עכשיו, אני צף, כמו בים המלח, כי אני כולי מלח. יש פה יותר גבינה מתרד. וואו, איזה אכזבה. מנה ראשונה נהדרת הייתה. בדרך כלל אני לא נותן ביקורת בזמן אמת, אבל יש פה בעיה שאני חייב לשתף אתכם. כן. תקשיב, אם זאת פרה מבקירה, אז היא הפכה להיות עגל הרגע. הכמות מלח שיש במנה הזאת הופכת את הבשר לבלתי אכיל. אז לא שהטבח מאוהב, אתה מכיר את המשפט הזה? על מי ששם יותר מדי, אי אפשר לאכול את זה. אתה רוצה שאני אבדוק עם הטבח? אני רואה, אתה יכול לבדוק עד מחר, זה לא מעניין. אני לא רוצה משהו, אני רק אומר לכם. הכל פה למטה זה מלח גס, מלמעלה מלח גס, לפי גם זה אולי עבר איזו הכשרה של מלח גס, אני מקווה שלא, כי זה מקום לא כשר, לא יודע. כמה שידוע לי לא. אני אומר לך, אתם מוזמנים לאכול, אם תצליחו יותר מביס, שיהיה לכם בהצלחה. מלוח ברמה מטורפת, חבל, כי זה בשר טעים. אז אני שנייה אחזיר את זה לשף, אני אבדוק. מתנצל. מה יש לו להתנצל? הוא לא בישל את הבשר, הוא לא גידל את הפרה, הוא לא שחט את הפרה, והוא לא שם עליה מלח. כל מנה לנקות. זה רומז שאני מלכלך. חס וחלילה. פה תפריט החינוכים. העוגת שוקולד כיפית. אמיתית, שוקולד ולרונה, כיפי, מושחת. אתה בטוח מה שאתה אומר עוד פעם? ולרונה, כן. אין מצב, אין בארץ, זה יקר מדי. תשמעו, הייתי במפעבליון, בוולנס, לא נראה לי שיש בארץ, כי איקה למשל שעושה שוקולדים, שעולים המון כסף, והיא אחת השוקולטרים הכי נחשבת פה, לא משתמשת, והיא גם הסבירה לי, אף אחד לא משתמש בהם יותר, כי זה מאוד מאוד יקר לייבא אותם לפה, כי יש פשוט מעט מדי שוקולדים. אז זה מוזר שדווקא פה יהיה, ניתן ביס, ואני לא בטוח שאני השופט לזה. חבל שמיקי שמה לא הגיע לאכול איתי, הוא בטוח היה מזהה. גם הוא לא משתמש בזה. בבקשה, יש לך פה את העוגת שוקולד, שוקולד ולרונה, לצד קצפת של מסקרפונה. אני מחכה לשתי תעודות. תעודה של המפקירה ותעודה של הוולרונה. אז שאלתי בדיוק גם את השף, הוא אמר שהתעודות נמצאות בקצביה שלנו. שם באמת מתעסקים עם הרבעים. זו שאלה רטורית. מסקרפונה. אז בבקשה, חשבון. וכמובן, בגלל שלא סיימת לאכול את הנתח לא אכלת אותו, אז גם איתנו לך אותו. אוקיי. אני הולך לדבר על זה, זה מעניין. כן, הם הורידו לי את האנטריקוט, תקשיבו. בניגוד למה שאתם חושבים, לפי דעתי, יש חוקים באיזה מנות אפשר להחזיר במסעדה. אתה לא יכול להגיד במסעדה, להזמין מנה מסוימת, שרשום לך את כל המרכיבים, לקבל אותה, להגיד, לא טעים לי. זה לא בסדר. אבל אתה כן יכול להחזיר מנה שלפי דעתך פגעו בה. למשל, המלחת יתר זאת בעיה בבשר. וכל הכבוד, ואני מקווה שזה לא רק אני, שכל מי שיחזיר פה מנה, ירד לו מהחשבון, אלא אם כן הוא הזמין אותה מחדש. אני כבר לא רציתי, כי כבר סבעתי מהמנה הראשונה. ואני גם משלם רק 179 שקלים על הארוחה הזאת. עוגת השוקולד 48. המנה הראשונה שלנו 60 שקלים, 59, והשאר זה המים והיין.
הם פשוט מצוטטים לי, אני רואה. כל מילה שיוצאתי מהפה. טוב, בדילמה כזאת נשבע לכם, בחיים לא נתקלתי, כי אם לא היה מלח שפוזר באגרסיביות על הסטייק, אז הבשר עצמו הרגיש לי ככה בין כל המליחות כבשר מאוד מאוד טעים, ולכו תדעו, אולי אפילו מבקירה. אין לי מושג איך זה קרה, אבל אני גם לא יכול להתעלם מזה. אבל אם אני מסתכל על המנה הראשונה שבאמת הייתה מצטיינת, וגם העוגה בסוף שהייתה ממש טעימה, אם לא היה מלח, המקום הזה היה מגיע לציון גבוה, אפילו 8.5. אבל המלח, רבותיי, המלח מוריד אותנו לשאול, מוריד אותנו ממש ל6.5 במדד שלנו.